ברוך המדי שבוע, גם היום נביא בפניכם את סיפורו של עסק צעיר שהוקם בעזרת המרכז לטיפוח יזמות. והיום, מקצוע ותיק, כמעט נדיר בימים אלו, הסנדלר. ודים לויטן, דור שלישי של סנדלרים, מחזיר עטרה ליושנה וכל נעל לשיאה. אנשים התגעגעו לסנדלר כמעט 10 שנים, לא היה פה סנדלר. אחד מהלקוחות אמר לי, ממש אמר לי, מה זה סנדלר? זה אטרקציה בקריית שמונה. מה שאני אוהב במקצוע שלי, אני אוהב את החומר גלם, אני אוהב אור טבעי, אור אמיתי. עדיין יש אנשים שקונים נעליים מאור טבעי, לא זול, ששווה לתקן אותם. בגלל זה בחרתי את המקצוע. חלק שלי בסנדלריה הזאת לעודד את בעלי כמה שאני יכולה, עם מה שאני יכולה, כי יש ביטוי מאוד מפורסם שאחרי כל גבר מוצלח יש אישה שתומכת. אני תופרת 4 שנים, אז יחד עם שירות סנדלריה אנחנו נותנים פה שירות תפירה. זה נוח ללקוח שהוא בא במקום אחד ויש לו אפשרות כמה דברים לעשות. יום אחד מישהו מטול הבא ואמר, שמעתי שיש פה דוקטור לנעליים. אז זה מחמם את הלב, זה נעים לשמוע. אנחנו אנשים שאוהבים לעזור, אז חלק מהעבודה זה עזרה גם לבן אדם, השירות שלנו באמת מאהבה. לא שמים בראש הראשונה שרק אתה עושים, גם בעצם. עושים את זה מאהבה.